היה טהור גירוב, היה ממן שם מישהו, אמרה לראשון, תן לו, תן לו. אמר לשני, תן לו, תן לו. זה שמעת על אדם, אמרה, תחליט. אמרנו, אני רופא שיניים. מה שזכינו שהיה צעדת ישמעיה גדולה גדולה, ממש שמחה, כולם, כל מקום, שמחים, רוקדים, רוקדים, שמחים, ממש הפצות וממש הרבה ניסים בנהינו, היינו ממש על המקום. הייתי בשור מיום הרבי שעבר, אז נקשה אליי אישה שעוד עושה את המודדות, נסע על זה באומן, אבל אלא לא חושת הטעם ולא הרעייה. מאז שמחה, מה זה קורונה? אמרתי לה, מה? תציג חוק התודה. הסברתי לה איך לעשות חוק התודה. בשבת הבא, אמרה, חזרה לה, חזרה לה, תמה. אז מישהו ניגש אליי, אבל הרבה ניסים, מה ש... ניגש היה לה, לקחו לו כל הכסף, לא יודע כמה זה, כמה מיליון, יורי, לא, אז כל הכסף. הוא לא הגיע אליי, אם היה הולך לא טוב, היה בא אליי. אמרת לו, מי לקח לך? אמר לי, המדינה. אמרתי לו, מי לקח לך? מי? אז הבין את המסר, אמר לי, השם ברך. כבר היה עצוב, ממש סבור שובר, לא שלו ראש כלום. אפילו כסף לאורך עדים לא שלו לא. מיד שמע השמן ברכה, השם ברך עושה רק טוב. אז אמרתי לו, אתה צריך להגיד שעה, רק תודה. לא ברך יש משום הדבר. בשבילתי שדע איך להגיד שעה, תבוא לשמוע אישור, אישור ש... בשור מסביר איך הוא אומר תודה באמת. סיפורים על הספרים, קרות הספרים, כל מה היה שבת, לא מעין העולם הבא, עולם הבא. איזה שבת, שרו שעות שרו בשמחה, לא עושים טובה, שרו באמת מכל הלב, ממש איזה שמחה, איזה שמחה, שעות גם בלילה, ביום. היום בא אליי מישהו שאני מכיר אותו הרבה שנים, מזכאי לרבים, כותב עלונים, והיה בן אדם שבור לגמרי. למה? לא הולך לו בפרנסה, והיא כבר הגיעה לכפרות,
ממש לכפרות, הגיע לחבר. רציתי שעבור לשמוע את השור היום. כי מהרמה של האדם, שאדם, כמו שכתבתי, מהרמה להאמין שהשם דבח תמיד אוהב אותי. זה מהרמה. אין יחזק בממונה, אם יקרה ממונתו, לאלון של הנחמו, להם הם שאתה אוהב אותם תמיד. זה מהרמה. כל רגע אדם, משהו לא הולך לו, כמו אושר עושה, מתחיל לחשוב שובות לא טובות על השם. צריכים ממש להזיק, ממש חזק באמונה שהשם, האמונה, השם תמיד אוהב אותי. זה האמונה. כמו שהסברתי לכם, אתם רוצים שהילדים שלכם יהיה להם זיווגים, השמע אני, אלוני, וואי, וואי, אמרתי להם, צצקו, וואי, אתם רוצים לעשות רע לילדים שלכם? לא, לא. אמרתי, תצעקו, לא, לא. אתם רוצים שלילדים שלכם יהיה להם בנים? בוודאי, מי הנסור, בבא. בוודאי. מה? אז מה השאלה? אתם רוצים להזיק באמונה שהם דבר רק טוב. רק טוב. והרבה דברים לא מאמינים. לא מאמינים, אבל מאמינים. לא מאמינים. לא מבינים, אבל מאמינים. הנקודה העיקרית שצריכים להזיק ממש באמונה, כמו ששאלתי אותם, כמה אותם חנו שואל, בחורה הולכת בצניעות, אותה התבודדות, אומרת תדה ותורה מסבות, בחורה מושלמת, אבל לא מתחיל לך לפעוש אלה זיווג. מה עשה לה? תודה, הכל. מה עשה לה? מה עשה? שם שאלתי אותם, גם את הרב, הרב, בוא תגיד, בחורה באה לבינך, אתה רואה אותה צניעת, צדיקה, הכל. גם עושה את הבדודות, גם עושה את התודה, מה עשה לה? זה נקודה שצריכים ללמוד כולנו, שעיקר האמונה, כל זמן שאתה לא רוצה שיהיה לה זיווג, גם היא לא רוצה. זה נקודת האמונה העיקרית שחסרה לכולם. אני יודע, אני מאמינה שאתה אוהב אותי, תמיד אוהב אותי, מאמינה שאתה רוצה שיהיה לי זיווג, בוודאי. משלתי אתכם, אתם רוצים משלי הלכדים שלכם יזיגו, וואי וואי וואי. אז אמר הקדוש ברוך הוא, יותר גרוע, מה יווי וואי וואי? ודאי, אז הקדוש ברוך הוא, לפחות כמו מי וואי וואי. אז מה?
אבל זהו. דמן מתחיל לעבור עליו מחשבות. אולי הוא משאיר לו אותו. אולי השם לא אוהב אותו. אולי, אולי, כל מיני בלבלות. מאמין שהשם רוצה לתת הזיווג, ואוהב את קודם אחר, אוהב אותם תמיד, רוצה לתת זיווג, אבל כמו כל זמן שעדיין לא רוצה, גם היא לא רוצה. זו הנקודה הטכנולה שחסרה לכולם. גם היא לא רוצה, ובגלל שהיא מאמינה באמונה שלמה שהשם אוהב אותה, אהבת עולם. לא מבינים, אבל לא מבינים, אבל מאמינים. לא מבינים, לא מבינים. למה השם אוהב אותך? למה אני לא נותן לך פרסה? למה? לא מבינים, אבל למה? זה עודו מזכה רבים, היום בקשתי אותו, כבר הגיע על בלבלום, מה השם רוצה, שהוא עושה את העלון שלו, כאילו כסף לעלון, וזה, אז כבר הגיע על, איבד כל האמונה, לא הייתי מאמין, לא הייתי שובה, לא הייתי מאמין. איך איבד כל האמונה? מזכה רבים, כותב על אלוהים, עושה שיעורים, לא הייתי שומע ברואה, לא הייתי מאמין. אתה היית בא לספר לי, לא הייתי. למה? לא חזקים. מה זה אמונה? השם אוהב אותי, זה אמונה. אני לא מבין. אוהב אותי, למה לא? לא מבין. אבל אני מבין שהשם אוהב אותי. אז הנקודה, שמיד שאדם לא הולך לו, אז יגיד לקדוש ברוך הוא, אני יודע שאתה אוהב אותי. ואתה רוצה לתת לי. לא, שום דבר לא יזיז אותי מהאמונה שאתה אוהבתי. שום דבר. שלום. יש אבא שלא אוהב את המן שלו. מה אתה? מה זה? מה זה? איך אדם נופל מהאמונה הזאת? יש אבא, לא מבין, נכון, לא מבין, אבל מאמין. זה הנקודה, לא מבין, אבל מאמין. כמו שניגש עליי מישהו עכשיו בשמה, הייתי, לא עלינו, מת לו הבן שלו. באמת, אמרתי לו, הייתה להזיק באמונה. לא מבינים, אבל מאמינים. גם רבים האמינו אותו לו, הבנים שלו, גם רבי יוחנן, גם רבנו, רבי נחמן, מתו לו. לא מבינים. צדיקים לא רעים. לא רעים. כל העולם עולמד עליהם. לא מבינים, לא מבינים. אבל מאמינים שהשם תמיד אוהב אותנו. אם על האדם לא חזק בנקודה הזאת,
מבלבל מהאמונה. אתה רוצה, אני רוצה. אתה לא רוצה, גם אני לא רוצה. ברור לי, שום דבר לא יהיה זה אותנו מאמונה, שהשם תמיד אוהב אותנו. שהשם תמיד טוב. שהשם תמיד רחמן. אבל לא מבינים מה שהשם עושה. לא מבינים תמיד. שאלו אותי מה להגיד. אמרתי, להגיד לא מבינים. לא, אלה מה, לא מבינים, לא מבינים. מה להגיד אשר? לא מבינים, אבל מאמינים. יכול להיות, יש צדקים שרואים גלגולים, ורואים כאילו נעודים, לא. צריכים להזיק בפשטיותות של אמונה, לא מזל. להזיק, לא מבין, לא מבין, אני, אבל אבשלום לחשוב שהשם דברך לא אוהב מישהו? מה היה מכירה? מה אני אין? הצלם שבא לצלם אותנו, בכביש, עודד, תיקע באוזי גוי, ירדו, אז הגול אמר לו, הצלם, שמע את השירים שלי, אמר לו ככה, הבורא אוהב אותך, והבורא, אמר לו, הגוי, הוא היה השם הגוי, אמר לו, לא יודע מה, הוא בדיכאון, בחרדות, בצער, אמר לו, הבורא אוהב אותך תמיד, ורוצה שלך טוב, אמר לו את הדיבורים, אמר לו, החיית אותי, הגוי, אמר לו, החיית אותי, מעמד, סמד, הוא עזר, הוא גם הצלם, שם מקשירים משם את הדיבורים הזה, עזר לו, הדת בזה, זה כל האדם, אי אפשר לחיות, בלי להחזיק באמונה הזאת, אי אפשר להיות, אי אפשר, ממש אי אפשר. ממש היה הרבה ניסים, אחד היה תקוע לו הרבה כסף בממשלה. האדם שותף אותנו, באחת אותו, למחרת השתחרר לו כל הכסף. סכום, קיבל פעימיה, פעימיה. היה הרבה סיפורים. היה אוהד שבאי על השיעור, לא אכל ללכת. השם הענן אותי, ביחר אותו, אחותו, עם יד הוא הלך. היה ממש מלא ניסים, נעשה הזאת ניסים. אז איזה סיפור אצלכם. אמרתי למיכאל, נשום, כאלה כמה סיפורים שאנחנו ראינו בעיניים. מה זה גודל האמונה? מה זה גודל האמונה? להזיק באמונה. ממש להזיק באמונה. ובפרשה השבוע, אין, לפי דעתי, אין פרשה מחזקת באמונה יותר מהפרשה הזאת. לפי דעתי.
לומר שעם ישראל הראו ניסים נפלות במצרים, הראו ניסים על הים, הראו עם צים, נפתחו השמיים, הראו ענני כבוד, הראו מן, סלב, בן של מרים, מה לא אמרו? מלחמת עמלק, ניסים ממש. אבל הפרשה הזאת, זה סוג באמונה הכי גדול. למה? נקרא, עברית פשוטה, בלי שום... נקרא מה שכתוב בתורה. איזה חיזוק מאמונה. אומר, עומד קורח, חולק למשה, ומצרף עולב, איזה השיר שיבות, אשר סנהדריות, כולם, אבל משה רבנו, האיש הענב בכל האדם, קרא לו קודם שיש משה הענב מאוד מאוד מכל האדם. מגוון דבר את המזבל להם, משה לקורח, שמונה בני לוי, מזביל להם, כמנתי תפקיד חשוב וזה, מדבר איתם. וישלח משה לקרוא את האדם, מדבר איתם. אבל כמו שאמר אורח מהתחלה, אמר כל העם הקדושים בתוך העם השם, מדוע תתנשאו על כל השם? משה תתנשא על כל השם. גם אדם ואליו ענו לו, תסתרער עלינו, גם מסתרער, אתה מסתרער עלינו, אתה... יחר משה מאוד, ביאמר, ניסה לדבר איתם, לקרב אותם, למה זה חיזוק באמונה? כי כל עם ישראל עומדים, וכל הדדו עומדים לחוד, ומשה ואהרון עומדים, ומשה נסע, אמר, טוב, נראה מי ירוי להיות כהן. כאן כולם תוקחו מחטות, לא? ביניהם. לכן השם אומר למשה, איבדנו מתוך העדה. משה אומר לכל עם ישראל, והוא אומר למשה, בזאת טיעון שכשם שלחני. לעשות כל המעשים האלה, כי לא מליבי. משה אומר, כולם, תדעו שהכל מה שעשיתי, השם, על פי השם. שום דבר לא מלב שלי. זה הוכחה של תורה השם אמת, תורה אמת, משה אמת. אמר להם, כולם, כולם עובדים, שומעים. עכשיו, אם אנשים היינו ימותו מיתה רגילה, חב שלום,
לא השם שלך אני. ככה משה אמר. אבל אם בריאה, עברה השם, צהבתה אדמה טבעיה, בעלה אותם, את כל אשר להם, ירדו החיים שלה, ידעת כי נעשו אנשים אלה, מיד שמעת המילים האלה, תבטח אס, זה חיזוק ואימונה הכי גדול. אם השם הוא אמת, משה אמת, תורתו אמת. כמו ההוכחה הכי גדולה. אנחנו מאמינים עם משה, מתחל עד סוף. אבל פה... לכן ממש, שאל אותי, מה, קורח לא היה לו התבודדות באנשים שלו? בוודאי הם התבודדות כולם. אבל התבודדות, רק שלמד אותם דוד המלך, זה התבודדות. אדריכני באמיתך, אוחותך למדיני, תודיני, דוד המלך, הם התבודדו, אנחנו האמת, תגלה שאנחנו האמת. אם קורח היה לו חנוכת עם אשתו, היה התבודד. תראה לאשתי את האמת שאני, אני, בדיוק היה לי מקרה שזוג שבא עליהם בצרפת. בצרפת זוג הבא עליהם לשלום בית. שמעת אותם. ידוע עברית, הרבה סרפרטים יודעים עברית. האיש מתחיל לשבח את שמו, שהוא, ושמע, נוקנדן, קוני, מביא, הנה כתב, עוזר, עוזר. ממש, בעל מושלם ואבא, חבל הזמן. טוב, גמר לדבר, האישה רוצה רק גט. בלי להסביר לי סוף מהדבר. אני לא מכיר אותם. אבל... החונן אדם דעת, הבנתי. אם היא רוצה רק גט, והוא, אני והבעל המושלם, זה, אז הם חננותי נתן לי, אמרתי, מה התפללתי, אז שהם חוננים את חכמה, ועדת, מה הבעל הזה לא יודע? אמרתי לו, אתה אדם טוב, אני מאמין. אשתך גם מאמינה, שאדם טוב. בוודאי, תורה עושה וזה, טוב. אבל גם אני גם אדם טוב. אתה מסכים? אמר, טוב, מסכים שאני גם אדם טוב. אמרתי לו, אם אני... מנועל, אלך למנוע של המכונית ונזן, לתקן המכונית הזאת, לא תעשי, לא תעשי את הבאים. כי לא מבין ממוכנות, או חוץ מעל הראש, לא יודע.
לא יודע לעשות תשובה. אז אתה מצליקים שאני אדם טוב, אבל אני לא מבין ממכונאות, לכן אני הורס את המוחד, אבל אני אדם טוב. מה קרה? אני אדם טוב, למה? נעשה מחותין, למה? אני אדם טוב, למה? מה, תסבירי, מה הסיבה שהמון הלך לאיבוד? מה? אני אדם טוב. אז מין, אמרתי לי עוד כמה אדם טוב, לא למדך מכונאות. יש מכונאות, קוראים לה בגן השלום. לא למדת את המכונאות הזאת. לכן, אתה אדם טוב, אבל הורס את הבית. אם אשתך רוצה רק להתגרש, חשבתי, אתה מבין, לא יודע מה זה שלום בית, לא יודע זה כמו דשא, לא יודע. למה? לא למדת מכונאות. גם אני כתבתי ספר מכונאות, בגן השלום. אמרתי לו, עוד משל, אתה נסעת באדון, ואתה מגיע לבית משפט, השופט שואל אותך, נסעת באדון, כן, אבל אתה אדם טוב. השופט, הוא שולח איתו בשיחה הרצת. מה הקשר? מה הקשר? דם טוב, אבו. אמרתי, אתה אדם טוב, אני נוסע הרבה באדום בבית שלך. הורס את הבית, אתה אדם שטוב. השם חנן אותי, להראות לו כמה גדולות בשביל. אמרתי לאשתו, תשתי. אמרתי, נו כמה גדולות בשבילו בית, בגן השלום. אמר, מסכים איתך. אמרתי לו, לא. לא למדת על מכונאות, תתחיל ללמוד מכונאות. צריכים לכתוב בגן השלום עם שבר מן המכונאות. כמה אדם צריכים לדעת את הנקודות האלה, לעבוד, לעבוד. לעבוד על אמונה, לעבוד על עצמו, לעבוד על עצמו. כשאדם לא מבין מדברים, אז איך, אני מתפלל כל יום, משתדל כל יום מתפלל, ברור שלום שכל הגברים, הבוחרים, ילמדו בגן השלום, ביתי שלום, למה? שיקבלו דעת, למה? רבנו קדוש כותב לקוטעי מהר"ן, הדעת משדך כל השידוכים, כי כל השידוכים הם שני הפכים, כל השידוכים שני הפכים. והדעת הוא המתווך מן שני ההפכים. רבנו אומר, כל השידוכים שני ההפכים. אבל איך אפשר להבל בין שני ההפכים? איך אפשר? מי שיש לו דעת, יודע להתחבר בזוג שלו, אפילו שהוא הפוך ממנו. אבל אם היא לא דעת, כמו ש...
בדם דם שלפני שלמד מוכון הנאות בגן השלום, אז הוא לא יודע להתחבר, כי בזוג שלו הפוך ממנו, הפוך ממנו. לכן מתפלל כל יום, שכל הגברים אבא חמיר מלמדו בגן השלום בבריתי שלו, שיקבל לו דעת. דעת. זה... דעת לדעת שהכל זה השם. דעת לדעת את השם. אם אתה יודע שהכל זה השם, אז ישתך או משה עושה, מי עושה? השם. אתה תרב... אתה תרב עם השם? לא. תתפקח עם השם? לא. האדם אין לו דעת, אולי משתו מתבקיעתי, כל היום. למה? כי רוב... אנשים שנגיעשים ללך לברכה, או לזיווג, או גרושים. איי, איי, איי. זה ממש מכה, זה הולך להיות כמו יום וליום יותר חמור. ממש. הייתי בצינור של רבי יהודה זה, ואמרתי, רבי יהודה זה, מה קורה מעם ישראל? המונות. אם שכולם יזכו ללמוד את הספרים, קבלו דעת. לכן לא מוצאים זיווגים, ולכן מתגרשים. למה? מי שיש לו דעת לא מתגרש. דעת. לא מתגרש, מוצא את הזיווג שלו. מקלבל מכל מה שעבר עליו, משתו מקלבל באהבה, כי זה השם. זה לא זוגולה, זה לא זוגולה שהשם חנן אותי לומר, שאם לא עומד בגן השלום עושה את הזיווג שלו, זה לא זוגולה. מה קבל לדעת? הוא מוצא את הזווג, מה התורה הזה למדתי? לא, זה לא זוגולה. למה אין הזווג? כאלה דעת. מלמד בגן השלום, וקבל דעת, מוצא את הזווג שלו. גם למצוא את הזווג, וגם לא נתגרש. חיים... שהכל זה ש... על כן כל השידוכים שבעולם, כולנם נעשים על ידי הבר דעת שיש בעולם. כל השידוכים על ידי מי שיש לו דעת, יש כל הזמן מישהו שיש לו דעת בעולם. על כן נפעמים כסה, מזו זיווגו, כי לפעמים שניהם השודחים רחוקים מאוד, והם שני הפכים ויותר, זה מן זה, על כן קשם למזו זיווגו, והתיקון לזה שצריך שבו לבר דעת לשמוע תורה מפיו. עד זה יכול למצוא השידוך שלו. מה דבר לצדיק ושמוע תורה מפיו, אז קבל דעת, אני יכול למצוא את הזיווג שלו. כל זמן, הזמן שהדעת בכוח, אז לפעמים אי אפשר לחבר המשותחים.
שהם בהפך גדול זה מזה. כי לפעמים הם בהפך גדול מאוד זה מזה כנן. ואז אי אפשר לדעת להבל אותם, כי כל זמן שהדעת בכוח, על כן צריך לשמוע תורה מפיו של הצדיק, שיש לו דעת, שאז יוצא הדעת והנת מפיו דעת ותבונה. אזי שיוצא הדעת מכולך לפועל, אזי יכול לצדכם, אך אף אם אין בערך ואיך גדול מזה מזה. וזה אותות שידוך השתפות, שידוך השתפות, כי שפתי כהן ישמעו דעת בתורה. וזה יבוקשו בביהו, כי צריך לבק את התורה מפי בדווקא. ולעצל הדת מכל לכן צריכים מצווה ללמד את הספר הזה בגן השלום. מצווה גדולה גדולה. ללמד את הספר הזה, להפיץ את הספר הזה.